שלום חברים, כאן נועם כהן צדק, ולידי נמצאת שותפה יקרה ואחת הלידריות שהביאו והטמיעו כאן בארץ את החברה שאנחנו הולכים כרגע לדבר עליה, ואתם מוזמנים ככה להקשיב. הסרטון הזה מיועד במיוחד בשבילכם שתוכלו קצת להתרשם בפעילות של החברה, במה היא עוסקת, וגם להתעדכן בדברים חשובים. אז אהלן מריה. תודה שככה ענת לי לבוא להתארח אצלך. כן. בואי תספרי קצת על עצמך. אוקיי, מה את עושה? איך הגעת לזה? אוקיי, אז אני בתקופה הזאת מקדמת את החברה שאנחנו הולכים לדבר עליה, ואיך הגעתי אליה, האמת שהכרתי אותה דרך המנטור המנטלי שלי, אברהם נוף. בתקופה ההיא בדיוק חיפשתי משהו שיענה לי לכמה צרכים. מצד אחד גם שאני אקבל סיפוק, שיש שם צמיחה, שאני ארגיש שאני מביאה משהו טוב לעולם הזה, שאני תורמת. ומצד שני שתהיה שם אפשרות לגדול ולהתקדם ללא תקרה, שכמובן ידוע לנו שמאוד חשוב עניין של ריבוי מקורות הכנסה והכנסה פסיבית, כולם מדברים על זה, אז שניואנס הזה גם יהיה שם, ושהנושא הזה הוא יהיה קשור לחדשנות, לטכנולוגיה, לכיוון לאותו כיוון הולך עכשיו עולם. אז כך חלמתי ורציתי את כל הדברים האלה, וחיפשתי פלטפורמה שייתן לי מענה לצרכים האלה, ופתאום להפתעתי גילינו את החברה, וכשראיתי אותה נדלקתי ופשוט קפצתי, ומאז אני כל הזמן בתוך הנושא הזה, בתוך החברה. כן, אז בעצם נדלקת על הטכנולוגיה ועל הקדמה שהחברה בעצם משדרת ונותנת במוצרים שלה, או יש משהו שהוא מעבר לזה? כמו חזון למשל שהתחבר אותו? יש משהו, כן, יש משהו הרבה מעבר לזה. קודם כל אני אגיד את שם החברה. כן, בואי תגיד, תספרי לצופים קודם כל באמת באיזה חברה מדובר ומה היא עוסקת. כן, מדובר על חברה שנקראת World Global Network. זאת חברה טכנולוגית ואקולוגית. קודם כל זאת חברה שכולה מבוססת על טכנולוגיית מידע ותקשורת, אבל היא פועלת בכמה מגמות שונות, והיא נכנסת לשווקים שנכון לעכשיו הם הכי מבוקשים, ופעם היו נגישים רק לבעלי הון, למיליארדרים, שיכלו להיכנס להשקיע ופשוט מה שנקרא לגזור את הקופון לעצמם, והחברה בנתה מודל שיאפשר לכל בן אדם על כדור הארץ שרוצה לצמוח, להרוויח, לשפר את איכות החיים שלו, לגדול, לפתח כישורים, למצות את עצמו, להגשים, להיכנס גם לנישה שפעם הייתה נגישה רק לבעלי הון. ומדובר על נישות, על תחומים כאלה כמו ייצור מקורות חשמל חלופיים, אנרגיה ירוקה, שזה כבר למעלה מ10 שנים מאוד מאוד מבוקש, שאנחנו כל הזמן שומעים על זה ויש יותר ויותר טכנולוגיות. ומדובר גם על טכנולוגיה חדשנית שהיא שייכת לטכנולוגיה לבישה, כמו שבטח אתה ואחרים שמעו על משקפי גוגל גלאס, שזה בעצם המחשב, אבל הוא בצורת המשקפיים, והוא מאפשר את כל מה שאנחנו עושים היום במחשב רגיל, אבל פה אתה שם משקפיים ויש לך מציאות וירטואלית, ואתה יכול לנהל את המשרד שלך מבחוץ, ברחוב, בים, במטוס, איפה שאתה רוצה. המון מערכות וטכנולוגיות שקשורות לתקשורת, דומות לסקייפ ולכל מיני מערכות כאלה. ועכשיו הושק לפני חודשיים פרויקט חדש, פרויקט שנקרא MSL 5G. זה גם פרויקט מדהים עם חזון, בעצם אותו חזון שלפיו כל הזמן הולכת חברה כל הזמן רוצה לשבור את הפרדיגמה שלפיה עובדים כל הטייקונים, שהם אלה שמרוויחים את הכסף ולקוחות פשוט מקבלים את השירות, והיא נותנת אפשרות להיכנס לבן אדם רגיל, להשתמש במוצרים, בשירותים, בצרכים שלו, שגם ככה הוא צריך אותם כל הזמן, אבל יחד עם זה גם לקבל אותם או הרבה יותר זול או בחינם, וגם להרוויח על זה כסף. מעולה, את יכולה לתת איזושהי דוגמה?
אני יכולה לתת דוגמה. למשל, היום כולנו מדברים בטלפון, אנחנו משלמים על שיחות, שולחים אס-אמסים, משתמשים באינטרנט, ואנחנו באופן קבוע, חודשי, משלמים על זה למפעיל הסלולרי שלנו, אנחנו מחוברים. עכשיו, מי מרוויח מזה? מרוויח מזה אותה חברת סלקום, אורנג' או פלאפון, ואנחנו פשוט מקבלים את השירות. מה שיצרה חברה, היא בנתה מודל כלכלי חדש, והיא יצרה פלטפורמה חדשה, זה בעצם פיתוח חדשני טכנולוגי, שמאפשר לבן אדם להפוך לאותו מפעיל סלולרי פרטי. הוא לא חייב להיות עכשיו תלוי בסלקום, באורנג' בכל חברה אחרת, הוא בעצמו יכול להפוך למפעיל סלולרי פרטי. מעבר לזה, אם אנחנו ניקח כל החברות שקיימות עכשיו, למשל בארץ, יש סך הכל 9 חברות ו3 מהן הכי גדולות. אם ניקח את כל האוכלוסייה שיש לנו פה 8 מיליון, אז נחלק, עדיין יש מגבלה לכל חברה כמה השוק, איזה פלח שוק היא יכולה לתפוס. זה בממוצע יוצא 88,000 משהו כזה לכל חברה, וזהו, מעבר לזה היא לא יכולה לחצות גבולות. החזון הגדול של נשיא של החברה וכל ההנהלה היה בעצם עד 2010 ליצור רשת סלולרית עולמית גלובלית הכי גדולה בעולם, שהיא בינלאומית על ידי זה שהיא תיבנה בהצטרפות של שותפים ואנשים פשוטים. זאת אומרת, רשת שיבנו אותה וירכיבו את השותפים, כי בן אדם אחד לא יכול ליצור רשת בינלאומית גלובלית, שזה בעצם יהיה מפעיל סלולרי. ויש תוכנית שהיא ממש תוכנית לכמה שנים קדימה, וכל הרעיון כאן שבן אדם יוכל בלי לשנות את ההרגלים שלו עדיין להשתמש בטלפון, לדבר, לשלוח אס-אמסים, להיכנס לאינטרנט, רק עכשיו זה יהיה בחינם, והוא גם יוכל להרוויח על זה כסף, וזה כבר יש תוכנית שלמה. מה זאת אומרת בחינם? אני הבנתי שכעיקרון יש את האפשרות, איזושהי תוכנית שאני צורך ואני מתוגמל בזה שאני צורך, נכון? משהו כזה? בואי תצילו את זה. תעבירי את העניין הזה. אתה צורך, נכון, בגלל שהחברה פיתחה מוצר שהוא נקרא Space Station, ברגע שאתה רוכש את המוצר הזה, זו פגישה חד פעמית, וכל עוד הוא מחובר אצלך לאינטרנט הרגיל, לכבל, אז אתה באופן קבוע מרוויח על זה כסף. וכמה שיותר כאלה תחנות יהיו, לא דווקא אצלך, אולי ברשת שלך, אצל אנשים שלך, בכל בית, בכל משרד, בית קפה או כל מקום ציבורי, אתה יותר ויותר תתוגמל על זה שיש תחנות האלה. ומה מיוחד? כאן איך אתה מקבל שיחות בחינם? פאביו גלדי זה נשיא של החברה, ובגלל שהוא במקצוע שלו הוא מהנדס IT, Information Technology, הוא 15 שנים השקיע בפלטפורמה שכרגע אין פלטפורמה כזאת בעולם, שעשתה שילוב של Voice over Internet Protocol, כמו סקייפ ו-GSM. זה אותה פלטפורמה שעליה עובדים כל הטלפונים הסלולריים. וזה אף פעם לא היה קיים, ובאף חברה אין את זה עכשיו. עכשיו, למשל, אם אתה רוצה להתקשר דרך סקייפ, אתה חייב להיכנס לאינטרנט בתוך הטלפון שלך כדי להתקשר לסקייפ. מה שהוא עשה, שאתה יכול מהטלפון ישר להתקשר לסקייפ. אתה לא חייב להיכנס לאינטרנט. אבל דרך האינטרנט של הטלפון, נכון? כן, לא. דרך ישירות לסקייפ? בדרך ישירה, כן. הוא עשה כזאת טכנולוגיה. בלי חיבור אינטרנט? בלי חיבור אינטרנט. כי הוא יצר בעצם רשת אינטרנט חדשה, ייחודית, הרבה יותר גדולה, היא משלבת בתוכה כל הרשתות, 3G, 4G, Wi-Fi, יש עוד איזשהו סוג. היא יודעת לזהות אותם, לקלוט, להגביר אותם כאילו בהרבה יותר ולשדר עוד חזקה 5G, שגם 5G עכשיו זה לא קיים. ובזכות זה שבתוך המכשיר שלך תהיה אפשרות לקלוט 5G, כי תהיה לך התחנה הזאת בבית, אתה תוכל להתקשר, כאילו אתה תוכל להתקשר בחינם וגם תוכל להתקשר
כל המערכות של בוי, כמו סקייפ וכאלה. אוקיי. עכשיו, אני לא איש טכני, אני לא אכנס כן, לא ניכנס לעומק. כן, את הטכנולוגיה, אבל הרעיון הגדול שפשוט חברה, החלום שלה זה לבנות רשת עולמית גלובלית, שכל בן אדם יוכל להשתמש ולהשתמש בחינם, להתקשר גם בין השותפים, גם בין המדינות, וגם להרוויח על זה. אוקיי, אז מה בעצם קסם לך בחברה, ומה בעצם, איך החלום של החברה והחזון שלהם מתחבר אלייך? מה קסם לי? אני מאוד רציתי להיות קשורה לאיזושהי תנועה שהיא לא משתפת פעולה עם המערכת שמנסה להשאיר אותנו בעבדות, והיא גם תורמת לסביבה ונותנת ערך לפרט, ערך כלכלי, ערך חברתי, ערך אקולוגי. זה מה שאני רציתי, זה מה שקסם לי, וזה מה שראיתי. אז זה בא מהמקום של כאילו לעשות את העולם יותר כעיקרון טוב מהבחינה הטכנולוגית ולעשות את הדברים פשוטים ונוחים יותר, זה הרעיון? כן, לתרום לעולם מבחינה טכנולוגית, לעשות אותו יותר טוב, וגם להצליח בעצמי בתוך החברה, שתהיה לי אפשרות ללא גבולות להתקדם, ועל ידי זה שאני מצליחה לאפשר גם לאנשים אחרים להצליח. וזה הכיוון לאן שהולך עולם. אז אנחנו חיים בעידן דיגיטלי, עידן של המידע, ומי כמוך יודע את זה, כי אתה כל יום עושה את זה. אז פשוט, אם לא נעבור לשם, אז יהיה מאוד קשה למצוא את עצמנו ולחיות בעולם לשם, כי הכל הולך לכיוון דיגיטלי, לכיוון של המידע, ובאיזשהו שלב לא תהיה ברירה. אוקיי, עכשיו תגידי, מה סוג האנשים שבעצם זה מתאים להם באמת להתחבר לכל החברה? איזה אנשים הם מחפשים בחברה כשותפים ברמה שאת אומרת שהחזון שלהם הרי להקים ארגון עולמי, נכון? כן. האם מה, כל אחד מתאים? הדלת של החברה פתוחה לכל אחד, אבל לא באמת כל אחד יוכל שם להתקדם ולהתאים. כי מלבד זה שכולם רוצים להרוויח כסף, צריך להיות עם הרצון הזה לתרום, לעזור לאחרים, לתמוך באחרים, להעצים. אז מי באמת יכול באמת להצליח בחברה? אנשים עם אופי יזמי, עם אופי מנהיגותי, אנשים שרוצים ללכת קדימה, שרוצים להיות בין הראשונים, שלא מפחדים מעבודה קשה, כי התחום הזה הוא מאוד מאוד חדשני, והמון אנשים הם נבהלים, הם לא רגילים. כן. מבוסס על מודל כלכלי חדש, שהמון אנשים לא מבינים. זה לא שיווק רשתי שאנחנו מכירים פעם, זה לא בדיוק זכיינות שקיימת כמו למשל מקדונלדס, זה משהו חדש, זה בכלל מיקרו זכיינות. זה משהו שאפילו אין לזה כל כך הגדרה בוויקיפדיה. מיקרו זכיינות? אז זה לא שיווק רשתי וזה גם לא זכיינות, זה מיקרו כן, זכיינות? זה מיקרו זכיינות שהוא נוצר מתוך, לקחו קצת משיווק רשתי וקצת מזכיינות וקצת מהשקעות וקצת מתוכניות שותפים, לקחו הכל מהכל מה שהיה אפשר ועשו מין היבריד כזה, והסיבה שעשו את זה כי היה משבר כלכלי עולמי, והמודלים שפעלו פעם הם הפסיקו לפעול, המבנה הכלכלי של החברה של העולם השתנה, וחיפשו דרך אחרת. וכל היופי כאן, וזה מה שאני מאוד אוהבת בחברה, שפאביו גלדיה זה, הוא יכל מהידע ומהניסיון שיש לו, והוא בכלל בן אדם שהוא רואה את הנולד, הוא ישר מזהה נישה שעוד כולם ישנים, הוא מזהה איזה נישה תהיה מאוד מאוד מבוקשת, ושמחר אפשר להרוויח שם מיליונים, והוא צולל לשם ומתחיל לפתח, אז הוא יכל מכל דבר כזה פשוט לעשות מונופול. אבל לא, הוא בחר להתחלק עם אנשים, לקדם את החדשנות הטכנולוגית שלו על ידי אנשים, לתת לאנשים לקדם אותם, להפוך אותם לשותפים, ולאפשר להרוויח גם לחברה וגם לשותפים. אוקיי? אז באמת אני אמרתי על מודל, וזה חשוב להבין, זה לא חברה שפשוט מקדמים כאן מוצר, או אותו מחשב משקפי לומינה,
או התחנה הספציפית. המוצרים האלה חשובים שהם יהיו כי זה כלי עבודה, אבל מה שמקדמים כאן זה עסק, זה אפשרות שתהיה לך חלק מהעסק. זה כמו שיש לך מניה של חברת אפל, כאן יש לך כמו מניה מחברה חדשה, טכנולוגית, שהולכת קדימה וכל פעם מנסה להפתיע אותנו עם עוד פרויקט חדש ועוד פרויקט חדש ועוד כל הזמן דברים חדשים. בגלל זה הם קוראים לזה גם בעצמם, גם לידרים שאני שמעתי והכרתי אותם, הם קוראים לזה מיקרו-זכיינות. אין עדיין הגדרה לזה. באינטרנט יש קצת מידע על זה, אבל אני חושבת שאנחנו זה שנגדיר את המודל הזה של מיקרו-זכיינות. אוקיי, מעולה. איזה טיפ היית נותנת לאנשים שצופים אותנו, אוקיי, שרואים אותנו, כדי להצליח באמת בכל התחום הזה של בחברה בעצם, אוקיי? אוקיי. מלבד הפלטפורמה שחייבים אותה, פלטפורמה מנטלית, בסיס מנטלי, שזה בלי קשר, בכל עסק אתה צריך להתפתח אישית. ספציפית בחברה כזו מאוד מאוד חשוב להיות כל הזמן בעניינים, כל הזמן להתעדכן עם הספונסר, עם כל מידע שנשלח, בין אם זה כתבה או הזמנה לאיזושהי מצגת או הזמנה לאיזשהו וובינר, להשתתף וגם לבד ללמוד המון. למשל חלק מדברים, אפילו שלידרים מסבירים אותם, בגלל שזה לכולם חדש, אפילו לפעמים לידרים עצמם קשה להם להסביר. אז אני מחפשת באינטרנט, אני נכנסת לגוגל, אני קראתי על זכיינות וקראתי על... אז להגדיל את הראש, ללמוד לבד. כל הזמן להגדיל את הראש וכל הזמן לחקור יותר. כל הזמן לחקור יותר ולראות מסביב. לא להסתכל בקטן, להסתכל לרוחב ורחוק. לראות את התמונה הגלובלית, לאן הולכת חברה. מעולה. יופי. אז... יש עוד משהו כן, את רוצה להגיד עוד משהו? כן, רציתי להגיד בהקשר לזה של להסתכל לרוחב, רוצה להוסיף שעכשיו חברה הודיעה על עוד ענף שהיא רוצה לפתוח. אין על זה הרבה מידע, הם לא אוהבים לתת מידע שאנשים יקבלו מן הבטחה ואולי זה לא יהיה בזמן, הם נורא רגישים וגם שותפים רגישים, אבל הם כן קצת נותנים לנו מידע וקצת מרחיבים תמונה. אז חברה הודיעה שהיא הולכת לפתח ענף נוסף, ענף תיירות. וואו. ומכמה פרטים שיש לי... חופשות כאילו וכאלה? אני אסביר לך, זה לא בדיוק, אני יודעת שקיימת חברה שעושה את זה גם טרבלר, גם וורדוור, שיש משהו, זה קצת בכיוון אחר, אבל גם מודל מאוד מעניין וחדשני. גם פה אני צללתי לגוגל וניסיתי להבין מאיפה הם לוקחים את זה, ובכמה מילים אני אגיד, חברה נכנסה לפרויקט מאוד רציני בדוביי, היא קנתה חלק מהאי, הולכים לבנות שם אי שהאי הזה הוא כולו מלאכותי ומבוסס על ידי טכנולוגיות אקולוגיות, הכל שם אקולוגי. והיא קנתה חלק מהאי, שילמה על זה המון כסף, ועד 2018, ככה אומרים, הם הולכים לבנות שם מלון ובערך 150 וילות ולפתח חוף במרכז לכנסים של החברה והמון מרכזי של בילוי ונופש כאלה שזה ימשוך תיירות, והם הולכים להציע להשתתף בפרויקט הזה לאנשים, ובעצם כאן זה כבר, אתה לא קונה פשוט מוצר, אתה לא משקיע במחשב או בטלפון או בתחנה, אתה ממש משקיע בסוג של נדל"ן כזה. והמודל הזה זה שילוב של טיימשייר, ככה זה נקרא, וקראוד פאנדינג, זה שילוב כזה. זאת אומרת, איך שאני מבינה, מי שישתתף, אז תהיה שם איזושהי חלוקת זמן, מתי הוא יכול לאפשר לתיירים שלו להשתמש באותו מלון, והוא ירוויח את זה כסף, וזה יהיה כמו חלק ממנו.
אוקיי. וכמובן כל הפרויקט הזה הוא יהיה אקולוגי, הוא יהיה מבוסס על טכנולוגיות שלא מזהמות את הסביבה, שתומכות בסביבה שלנו, והבתים, המבנים, הם יהיו מכוסים בפאנלים סולאריים, וזה עוד פעם אפשרות כאילו להשתתף בפרויקט האקולוגי. של הפאנלים הסולאריים? כרגע זה יהיה פתוח למדינות של ברית המועצות ודוביי, כי בונים את זה בדוביי, אבל הם הולכים לפתח את זה בעוד מדינות, העיר הזה יהיה בדוביי. הולכים לפתח פרויקט כזה בעוד מדינות, אבל אני מאמינה שבסופו של דבר הם יפתחו שער לכל המדינות. כי חברה רוצה להפוך לעולמית, היא רק בת 4 שנים, עדיין אין מספיק אנשים שמכירים אותה בעולם, אבל יותר ויותר מגלים אותה. וברגע שהיא תרגיש נוכחות, אני כל הזמן חושבת על ישראל, היא עדיין לא מרגישה נוכחות של ישראל. היא מאוד מרגישה נוכחות של רוסיה, היא מאוד מרגישה נוכחות של אמריקה, היא פתחה סניף במיימי. דרך אגב, לחברה יש 7 סניפים, ועכשיו היא פותחת עוד 4 סניפים, שזה בהודו. בהודו הצטרפו אלפי שותפים. פעם אחרונה שמעתי 30,000, אבל נראה לי עכשיו יותר. זה רק מתרחבת עכשיו בסניפים. בהודו, באיטליה, בדובאי. והכיוון הוא לכיוון תיירות ולהתפתח בתחום. כן. אז אני מאוד מזמינה את כל מי שיראה את הוידאו הזה, לספר את זה לאנשים. העסק כאן זה פשוט להעביר מידע, לא צריך לעשות משהו אחר. פשוט לעשות את מה שאנחנו עכשיו עושים עם נועם, ולהזמין לאנשים להשתתף בפרויקטים האלה, שהם ירגישו נוכחות של ישראל ויגיעו גם לפה. מעולה. חשוב לציין גם שזה עדיין לא נכנס פה בארץ, נכון? זה הכל חדש? כן, זה הכל חדש. אפשר לספור על אצבעות כמה אנשים מכירים את זה, ואם מכירים אז זה בעיקר בקרב הרוסים, רוסים ישראלים, בין הישראלים כמעט ולא מכירים. אז בעצם זו הזדמנות למי שרוצה לשתף אותנו, למי שרוצה להוביל. לגמרי. מצד אחד זה אתגר גדול, מצד שני זה הזדמנות ענקית, כי כל השוק הוא פתוח. תתפוס כמה שאתה רוצה בישראל, ולא רק, תצא גם מעבר לגבולות של ישראל. לגמרי. יופי. מצוין, אז חברים, אני מקווה ככה שנהניתם מהכוס תה, ככה שאנחנו יושבים פה באמת קיבלתם קצת מידע, קצת רקע. אני מזמין אתכם להמשיך לעקוב אחרינו. אנחנו מתחת לרעיון הזה נשים לכם עוד כמה חומרים שתוכלו ככה להכיר קצת יותר את הפעילות של החברה ובמה מדובר. ואני מזמין אתכם להמשיך לעקוב אחרינו, כי נראה לי שאנחנו נמשיך עוד לדבר ככה ונתעדכן בעוד כמה רעיונות, אם זה בסדר מבחינתך? לגמרי. אחלה. ותמשיכו לעקוב, אנחנו נתראה. להתראות בינתיים. להתראות. תודה, מריה. תודה.